שלום חברים, היום אני רוצה להעלות חומר למחשבה, האם העולם שטוח? היקום שלנו, העולמות שנמצאים כאן, האם הם בסך הכל פלטה שטוחה בסופו של דבר, או שמדובר בכדור עגול, יקום עגול? ולמה אני שואל את זה? מכיוון שכל מדידה שעשו מבחינת מכשירים אמינים, לקחו מחוף אחד לחוף של אי בקצה אחר, יותר מ-8 קילומטר, שמו מכשירים והם ראו אחד את השני, ממש קו ישר, הוא לא נעלם באופק. מצד שני, אנחנו יכולים לראות שאם אתה מסתכל מלמטה, מחכה שהשמש תשקע ואז אתה עומד, אתה תראה את השמש שוב פעם, וזה יכול להיות מוסבר על ידי החוק שבעצם האופק תמיד שואף לצורה כזאת, אוקיי? מה שלמטה שואף ללמעלה, מה שלמעלה שואף ללמטה, ולכן כשאתה מסתכל צמוד לרצפה אז אתה תראה בעצם דבר כזה, אוקיי? אתה תראה את האופק עולה ללמעלה, וכשאתה תעלה זה כאילו האופק ירד לך באופן יחסי, אוקיי? ככל שאתה מסתכל יותר למעלה האופק נהיה יותר שטוח ללמטה, הרצפה. אז זה יכול להיות מסובר על ידי התופעה הזאת. ובעצם זהו, מים, חשבתם על זה? איך מים מתכמרים בדיוק? כוח משיכה יכול לכופף מים? תראו לי איך אפשר לכופף נוזל מים. אוקיי, זה לא מגנט, זה לא משהו שמספיק חזק להתמגנט. איך כדור כוח משיכה יכופף מים באופן שיש גלים ויש סופות ויש כל מיני דברים כאלו שהם פתאום לא כפופים לחוק כוח המשיכה? אז הדברים האלה הם קצת מוזרים, אני לא יודע להגיד לכם מה יש בקצוות, אוקיי? אתה מגיע לכתבים עם הכל מוקף בקרח, מה יש מעבר אני לא יודע, אבל לי ברור שככל הנראה העולם שטוח, והעולם, אנחנו מסתכלים על השמיים, ואנחנו רואים שם תופעה מאוד מוזרה, אנחנו רואים ירח שהוא עם צל, פעם למעלה, פעם למטה, אוקיי, אנחנו פעם רואים את החלק הזה, פעם הוא מתמלא לחצי, ופעם הוא מתחסר ונהיה למטה, ובשביל לקבל את הצורה הזאת כל חודש, אנחנו נצטרך להבין שהמבנה של העולם, אם היו גופים אמיתיים בחלל, אז כאן השמש, כאן העולם, וכאן הירח. השמש פה עולה, ואז הצל של העולם יורד על הירח, אוקיי? החלק העליון של הירח מואר, ומתישהו השמש יורדת, הצל עולה על הירח, עולה בחלק של הירח, עד שמגיע למצב שהחלק התחתון של הירח נהיה מואר, ובעצם יש פה מצב שהשמש עולה ויורדת, העולם מסתובב, והירח עומד במקום. אבל בשביל שדבר כזה באמת יתרחש על ידי גופים שמימיים שנמצאים בפועל בשמיים, אנחנו צריכים לראות את הזריחה והשקיעה, פעם אחת הזריחה והשקיעה ממש בקצה השמאלי שלנו, פעם אחת השקיעה והזריחה ממש מעלינו, ופעם אחת השקיעה והזריחה ממש מצד ימין רחוק שלנו באופק, אוקיי? וזה לא קורה, בפועל הדבר הזה לא קורה, מה שאומר שהשמיים לא מייצגים גופים שמימיים שנמצאים שם בפועל, הפעולה הזאת היא לא קורית במהלך חודש, אנחנו יכולים לראות את השמש קצת זזה מפה לפה, תזוזה קלה, אבל זה לא תזוזה שהיא ממש זזה במהלך חודש, משהו שיראה לנו על צל ממש משתנה בירח. ואם תגידו שהצל על הירח הוא אופקי, מגיע מימין לשמאל או משמאל לימין, אז בעצם השמש תצטרך לזוז ימינה ושמאלה ולא למעלה ולמטה, ואז העולם הוא יסתובב בעצם, אם תגידו שהוא מסתובב ככה, העולם שלנו מסתובב ככה, כאילו זה ימינה ושמאלה של השמש והעולם מסתובב ככה, אז אנחנו היינו אמורים לראות ימים ארוכים וימים קצרים במהלך חודש. מתי שהעולם מסתובב עם כיוון השמש, אז הימים אמורים להיות ארוכים יותר, ומתי שהשמש חוזרת אחורה והעולם ממשיך להסתובב ככה, אנחנו אמורים לראות ימים קצרים יותר. ואנחנו היום עם שעונים של שעות קבועות, ואנחנו לא רואים שהחודש משתנה לנו בימים ארוכים וימים קצרים, לכן נשאר לנו האפשרות שהעולם פשוט מסתובב ככה. ואם הוא מסתובב ככה, אז מה שיקרה זה שאנחנו נצטרך לראות את השמש זזה לנו באופק, פעם הזריחה והשקיעה תהיה מצד ימין שלנו באופק, פעם אחת היא תהיה מעלינו שוב פעם כמו קודם, ופעם אחת היא תהיה מצד שמאל שלנו,
עדיין צריכה ושקיעה, אבל פשוט מצד שמאל שלנו, וזה מהלך שאמור להיות משחק כל חודש, כאילו תנועות כאלה של השמש מסביב לכדור הארץ, ושוב פעם אנחנו לא רואים גם את התופעה הזאת, ככה שזה לא מתחדש כל חודש, מה שאומר שבפועל השמש לא באמת נמצאת שם, הירח לא באמת נמצא שם, זה רק מחזה, השמיים מראים לנו, זה מה שאני מבין בעצם, מראים לנו מה שהם רוצים, ובאופן שנוכל להבין שאין שם גופים ממשיים. זה מה שאני חושב נכון לעכשיו, יכול להיות שהשמיים מייצגים פוטנציאל שהוא עוד לא התממש, ובגלל זה הם מייצרים לנו מצג שווא, כדי שנוכל להבין שמדובר שם בפוטנציאל, וכמו שאתה מסתכל במראה, והיא מראה לך כל מיני דברים שלא נמצאים באמת בעבר השני של המראה, יכול להיות שגם השמיים מראים לנו משהו שהוא מראה על כיוון, על קצה קרחון, מה אמור להיות, והוא עוד לא התממש בפועל. יכול להיות שמה, החלל בכלל עדיין לא נמצא, אוקיי? זאת אומרת, כאילו זה פוטנציאל, משהו שעוד לא נמצא. ואם הוא אמור להיות, בוא נגיד שכן אמור להיות שם גופים שמימיים ממשיים, במצב כזה העולם כן יצטרך להפוך לכדור, ואז אני לא יודע איך הדברים יסתדרו, ויכול להיות שהחלל תמיד יישאר פוטנציאל והוא לא ייצא גופים שמימיים. עד כאן היום, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם בערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, ועתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.